אני אעשה את עצמי שטיפת, אולי אני עושה את עצמי שטיפת מוח, ואני בסוף אשכנע את עצמי ככה בשטיפת מוח, ואני אחווה את זה. לא יעבוד לך, כי אין לך בלב ספק. תמיד יהיה לך ספק, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, תמיד יהיה לך ספק כזה קטן. עד שזה לא ישלם, תמיד יהיה ספק. כן. גם לה באיזושהי נקודה, כשהיא גדלה, גם לה בעצם יש נקודה שפול את המוח. לעשות שטיפת מוח פירושו, שתמיד יהיה לך מחשבות הפוכות. באופציה, תמיד יהיה לך בתת מודע אופציה לחשוב אחרת. אז זה לא מספיק טוב, את צריכה להגיע למצב שאין לך אופציה לחשוב אחרת. אז כל משל בטוחה שאת אלוהים, שאין לך אופציה לחשוב אולי את לא אלוהים. שכאילו אין לך כבר בחירה להגיד אני לא. גם כשבן אדם שהוא קטן עושה איזה סוג של שטיפת מוח, ושזה עדיין הספק קיים בו, שזהו... לא הבנתי. כל בן אדם שוטפים לו את המוח, כל הזמן. כשאתה רואה טלוויזיה ואומרים לך, שים לב, סע בזהירות, כי יש, לא יודע מה, בדרך, אז עושים לך שטיפת מוח, שאם לא תעשה את זה, זה יהיה רע. כל דבר זה שטיפת מוח. שאומרים לך, תקשיב, יש עכשיו בעיה שטרוריסטים זה וזה, עושים לך שטיפת מוח, כאילו שזה רע. מי אומר שזה מעולה, זה דור. עכשיו, שוטפים כל אדם שוטפים לך את המוח. כולם מתפנים משם, תתפנו כדי... כן, מי אמר? אולי צריך כולם למות. כולם מתפנים, זה אין מצב שאני... אולי המטרה של החיים זה למות, ולכן צריך להגיד להם, כולנו בוא נלך ליפן כדי שיהיה יותר מהר למות. תראי, הוא היגיון אומר שתכלית החיים, סתם, לא ההיגיון המוחלט. יש אופציה לחשוב שהתכלית החיים זה למות. מה ההיגיון הזה אני יודע? כי בסוף מתים, נכון? זאת אומרת שמה המטרה? המטרה זה למות. כאילו אתה עובד, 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 בסוף מת. אז מה המטרה? למות, בוא נתקדם אותה. מה שאתה משיג עד המוות, זה התכלית כביכול. מי חושב שזה התכלית? אבל זה לא נותן לך שום דבר, כי אתה בסוף עוזר. אתה משלה את עצמך שזה נותן לך, בגלל זה אתה עובד וגונן. כן, אני רק אומר, כל מה שאני בא להגיד, שהכל יכול להיות, יכול להיות שגם התכלית זה למות. עכשיו, ברגע שאומרים לך, תקשיב, אתה צריך להיזהר לא למות, בעצם שוטפים לך את המוח, תדע לך שלמות זה רע. אבל מי אומר שלמות זה רע? אולי אתה צריך בכלל למות. אתה מתאמץ לחיות, אולי אתה צריך להתאמץ למות. נו, היו כתות שלמות שהתאבדו. נכון. יש גם כתות שלמות שניסו לא להתאבד. אני מכיר הרבה כתות שברגע שראו שריפה בבית, ברחו החוצה, לא רוצו למות. יש כתות כאלה, יש כתות כאלה, יש עוד כל הכתות. כל הכתות, לא, אני אומרת מה, אני מראה את הצד ההפוך שיש כאלה, שבאמת, כמו שאתה אומר, חשבו ש... הם לא חשבו, הם התאבדו מסיבות אחרות. כן. הם התאבדו מסיבות אחרות, אבל בעיקרון, יש גם אנשים מתים שנמאס להם למות, אז הם התאבדו, נולדו פה. יש אנשים שכבר מתו, שנמאס להם להיות שם, אז הם התאבדו, נכנסו לפה לציבור. לא הבנתי. לא, תסבירי. לא, גילה, מה שאתה אומר? אנשים שכבר מתו, הם בעולם אחר נגיד, כן. אז הם התאבדו שם, הם באו איתם. אה. מה, לא חושבת על זה? לא. אז אתה יודעת, הגעת לפה. כי פעם התאבדת, היית במקום אחר, התאבדת, אמרת, אין לי כוח להיות פה. במקום? כן, איפה היית לפני 100 שנה? איפה היית? אז את היית במקום אחר, נכון? כן. אז איך הגעת לפה? כי התאבדת, אמרת, די, נרצת להיות שם. התאבדת ונכנסת לתוך פה. או שמרתתי שם, ובאתי לפה. זה מה שאמרתי. זה אותו דבר. את אומרת, לא התאבדתי שם, מה תגידי שם? כן. בסדר, בסדר, זה אותו דבר. יש, אוקיי, שם, יש כאלה שמתים ואז באים לפה, ויש כאלה שמתאבדים ואז באים לפה. זה אותו דבר. קיצור, זה אותו דבר. זה אותו פה, אתה שם. כן. אם אתה שם. אתה איפשהו נמצא, לא משנה, אתה ככה או... תמיד נמצא. תמיד נמצא. תמיד נמצאים. זאת השאלה. לצערך את תמיד נמצאת. תמיד נמצא. זה תמיד נמצא? למה תמיד נמצאת? למה? כי גם אם את לא נמצאת, אז את הופכת להיות משהו אחר.